בציר הזמן, זה... רבי, אתה מתחיל לחזור עולם הבא? לא, לא קשור. לא קשור. עולם הבא, הכוונה, כשאתה תבין את זה, אז תהיה בעולם הבא. ואם לא תבין את זה, אתה תמשיך לחפש את זה. הלאה. והעניין הוא, כי השאלות האלו שורשן הוא השאלה, כיצד היש מתהווה מתוך האין? שאין על כך שום תשובה שכלית רגילה, כי זהו דבר והיפוכו. אבל מי שיתעמק בשאלות האלו בשור שלהן, שהיא השאלה של איך היש מתהווה מתוך האין, על ידי זה בסוף הוא יראה שהכל אחד. והאדם יצא מחוויית השינוי והזמן, ששם ורק שם שלח לשאול את השאלות האלו. כשהאדם שואל איך נוצרו הנפרדות. למרות שפה כתוב, האדם יצא. אם תתעמק, אתה תצא מחוויית, אז אין מה לשאול. אוקיי, כשאדם שואל... איך נוצרו הנפרדות והשינוי, ואז האדם רואה שהכל אחד ממש, ושאין שום שאלה כלל. הבנו את זה? זאת אומרת, שאם תתעמק פנימה, אתה תגלה שאין שאלה בכלל. בעצם השאלה... מתי, מי מחליט אם אני מתעורר, ואיך מתוך ההתעוררות אני נרדם, ולמה אני נרדם לחלום הזה, וכל השאלות האלה, התשובה האמיתית היא שאין הבדל בין החלום למציאות. אין הבדל בין שום דבר לשום דבר. וכשאין הבדל, אי אפשר לשאול למה זה ככה ולא אחרת. אבל פה הסתמכתי יותר, כי אם אין הבדל איפה אני, אין הבדל מה אני עושה, ואין הבדל מה אני חושב, ואין הבדל אם אני פה, ואין הבדל אם אני שם. אז מה השאלה? אז מה השאלה? אז בסופו של דבר, אין לי גם שאלה ואין תשובה, אבל עדיין אני חסר משהו, ועדיין... כי אתה לא באמת מבין שאין הבדל, כי אתה עדיין אומר כן, אבל יש עוד משהו אחר. אני לא מבין, אמרתי שברשום את זה אני כן יודע, כמו שאני מסביר. אבל כשאתה רושם את זה, אתה לא יכול אחר כך להביא שאלה, נכון? נכון. יפה, זהו, זה התשובה. כשהרושם את זה יהיה פה, אז גם פה לא יהיה שום שאלה. השאלה, אם אתה לוקח את זה וכאילו חופר בזה, הוא אמר שאפשר, אמר שאפשר, אתה אמרת שאפשר לעשות את זה בכוח. לא, הכוונה... לא, הכוונה זה בסדר, מהצד שאפשר. אני עונה, כאילו אומר רק שנייה, אבל אין איזה משמעות, יש בקרים, זה לא משנה, אם אני פה, לא משנה אם אני שחקן, לא משנה כמה אני אוכל, לא משנה אם אני אגבל. אם תהיה בטוח שאין שאלה, לא תהיה לך שאלה. אבל אני, רגע, אני רוצה להגיד משהו. אתה לא אמור לשכנע את עצמך. לא, לא, אני רק רוצה לראות מה קורה. זה מה האמת, אם זה באמת ככה, סבבה, אם זה לא, אז לא, אבל כאילו, לא להגיד לי... אבל לא, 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 אתה יכול לשגר ולעבוד על הסבבה. אבל אז כל העניין, שאם אני מסכים מצד אחד, אין בזה, כאילו זה אמת, מצד אחד, זה כאילו זה לא אמת. ואתה יכול להסתכל שזה חצי חצי. תקשיב. כי אבל אתה עדיין עושה הבדלים בין הצד הזה לצד הזה לצד הזה. יפה? כשלא תעשה הבדלים, יגמר לך השאלה. הלאה, ועוד אותו רגע נושא. כי בשעת החלום האדם חווה מציאות ממשית לגמרי שהיא באמת מתרחשת בעולם מקביל לעולם שלנו. כי למרות שבמציאות שלנו האירועים האלו לא באמת מתרחשים, הרי שהם בהחלט כן מתרחשים ביקומים שמקבילים ליקום שלנו. וכפי שכבר התבאר בעניין זה, התבאר עניין זה שכל אפשרות קיימת וקורית בו זמנית וכולי. אוקיי, אז מה שזה אמר, זה מה שאמרנו קודם על הקטע של היקומים מקבילים, שמצד האמת, כל מה שקורה לך בחלום, קורה לך גם כרגע במקרה. אלא מה? ביקום מקביל. כל מה שקרה, קורה, יקרה, יכול לקרות, קורה תמיד, כל הזמן, כל מקום. הלאה. אז זאת אומרת שביקום אחר, אני זה אתה? מה שאתה רוצה, מה שאתה רוצה, ישנו. מה שאתה רוצה, וגם מה שאתה לא רוצה, ישנו. כי יש כאלה שאומרים, אז הכל קיים, אז יש לי ביקום אחר, אני מלך. ובקום אחר אתה גם עבד, שכל מקום אחר. אוקיי, וכאשר האדם... מבין את כל הנעל, אז החלום שלו הופך להיות חלום מתוק. חלום מתוק. אם תבין את כל זה עד הסוף, החלום שלך יהיה מתוק. מה זה אומר? כי יש... חלום על ידי שד וגם חלום על ידי מלאך. והחלום נוצר על ידי המאכלים שהאדם אוכל וכולי. וכאשר האדם... על פי הליקוטי מוהר"ן. אוקיי, מאכלים, תכף יסבר, כאשר האדם... כאשר האדם אוכל מאכלים טובים, דהיינו משתמש בשכל טוב, אז הוא זוכה לחלום מתוק, שהוא יודע שהוא בתוך חלום, וחווה גם רק את האחדות של המציאות, וגם את האחדות של המציאות, וגם רק את הנפרדות של המציאות וכולי. תמשיכי, אבל... אבל מישהו רחוק מהאמת של האחדות, וקרוב לשקר של הנפרדות, אז החלום שלו הוא חלום בלהות, על ידי השדים, שמתעללים בנשמה של האדם, שם הרצונות של האדם שמתעללים בו. וכאשר האדם מבין את כל הנעל,
אז גם חוויית הבחירה החופשית שלו משתנה, וגם חוויית המקום והזמן משתנות גם הן ועוד. כי בליקוטי מורן של רבי נחמן, פה בספר יש בכל מיני מקומות כזה פירושים על דברים מליקוטי מורן, אז בליקוטי מורן של רבי נחמן כתוב שיש דבר שנקרא חלום על ידי שד וחלום על ידי מלאך. מה זה אומר בפשוטו? יש חלום שאתה חולם אותו כי מלאכים גרמו לך לחלום אותו, ויש חלום שאתה חולם אותו כי שדים גרמו לך לחלום אותו. ורבי נחמן אומר, במה זה תלוי החלום שלך? אז הוא אומר, תלוי במה שאכלת קודם. ורבי נחמן אומר שאם תאכל אוכל כזה תחלום ככה, ואם תאכל אוכל אחר תחלום ככה. ואז הוא אומר, ואז באנלוגיה, מה זה בעצם אומר? שאם יהיה לך שכל טוב, אז החלום שלך שזה זה יהיה מתוק. ואם יהיה לך שכל לא טוב, אז החלום שזה זה יהיה חלום על ידי שדים. זה כל הסיפור כולו. שכל שנפלות, שכל שלחלות. כן, כן. ורבי נראה שם הסבר שלם. אוקיי. יש כאן סיבה ותוצאה. מה? יש כאן סיבה ותוצאה. כן. זה תלוי אחד בשני. ומי שלא יודע שהוא בתוך חלום עצמי של עצמו, הוא סובל מפיצול אישיות באמת. כי מצד האמת, האדם הוא אישות אחת עם אחדות המציאות, שהיא האני העליון של האדם. ומי שחובר רק את האני הנפרד שלו, הרי שהוא סובל מפיצול אישיות. ומי שלדוגמה לא חווה את נקודת המבט, שהוא גם רק אלוהים, הרי שהוא סובל מפיצול אישיות, על פי האמת. אתה קודם דיברת על פיצול אישיות, נכון? אז פה כתוב לך לגבי פיצול אישיות. מלא אנשים אומרים, זה סובל מפיצול אישיות, זה סובל מפיצול אישיות. אבל מצד האמת, מי שלא יודע שהוא בתוך חלום, הוא סובל מפיצול אישיות. למה? כי פיצול אתה... אישיות זה כאילו שתיים. מה זה פיצול אישיות? שאתה לא יודע מי אתה. לא, שיש לך שתי אישיות. ושזה לא יודע על זה, וזה לא יודע על זה, נכון? כי אם אני מידוע, אז זה לא פיצול, אז זה לא פיצול אישיות. זאת אומרת, שאם אתה פה, לא יודע שאתה אלוהים, אז אתה סובל מפיצול אישיות. מה, אני אלוהים? זה לא אני, זה הוא. זה אלוהים, זה מישהו אחר. זה נקרא שאתה סובל מפיצול אישיות. אתה לא יכול להסתכל על פיצול אישיות. מה? באמת, בפיצול אישיות. את אומרת? לא, במחלה הזאת באמת. הנה, הבאתי לך דוגמה. זה מקרה מאוד. מצד שני, אז תסתכלו, מצד שני יש שכל אחר. אפשר להגיד, הבנו את הנקודה הזאת, מי שלא יודע שהוא אלוהים, הוא סובל מפיצול אישיות, כי אתה כאילו לא מכיר את עצמך, אתה לא יודע מי אתה. ולפעמים אתה אומר, מה זאת אומרת? אבל אני אלוהים, יש לי כוח. לפעמים אתה אומר, לא, אני לא אלוהים, אני אין לי כוח. לפעמים אתה אומר, יש לי בחירה, לפעמים אני בחירה. אתה סובל מפיצול אישיות. נכון, נכון, עכשיו שנייה. אבל יש גם שכל הפוך. יש שכל שאומר, אבל יש משהו טוב בפיצול אישיות. כי אם לא היה פיצול אישיות, גם לא היית יכול לחשוב על דבר מפוחו בו זמנית. בזכות שיש פיצול אישיות, בזכות זה אתה יכול להיות שני דברים בו זמנית. גם חלום זה פיצול אישיות, כי אתה גם פה וגם שם, וגם פה זה פיצול אישיות. ומה זה דז'אבו כזה שפתאום נזכר, סתם זה פתאום קפצתי לראש, פתאום אני נזכר שכאילו נגיד הייתי בסיטואציה הזאת. כי באמת היית בה. זה נורמלי? כן. במציאות מקבילה? זה לא משנה, זה מה שחווית, אם היית, היית, כרגע אתה גם שם. גם שאתה לא שם, אתה שם. הלאה, והדרך להתעורר... להתעורר ולחוות יותר את האחדות היא על ידי אמת ושנאת האמונה. כי החלום הוא בכוח המדמה והדמיון. יפה, רגע. עכשיו השאלה נשאלת היא, אז איך בן אדם יכול לחוות את האחדות? תשובה, על ידי אמת ושנאת האמונה. אם אתה אוהב את האמת ושונא את האמונה, אתה שונא להאמין. לא מוכן להאמין. כאילו איך שאומרים לך להאמין, אתה עכשיו זורם לך בדם שנאה. תסתכלו דוגמה. תראו סתם עכשיו בחדשות, היה מישהו שהאשימו אותו במשהו. באובאנס. נכון, נכון, נכון. או ששימו אותו שהוא אנס מישהו זה, ואז הקריין מה אומר בטלוויזיה? זה היה חצר מייצר, פתי? כן, ואז הקריין מה אומר בטלוויזיה? הוא אומר, אם אתם רוצים לדעת מה היה לפני 10 שנים, הנה היא תספר לכם. עכשיו זה סוג של שקר, כי מי אמר שמה שהיא מספר את זה נכון? הוא היה צריך להגיד, אם אתם רוצים, בואו תשמעו מה היא מספרת, מה לטענתה קרה לפני 10 שנים, אבל הוא לא אמר מה לטענתה. מה, אתה רוצה לדעת מה קרה לפני 10 שנים? הנה היא מספרת. זה סוג של שקר ואמונה. כי אתה מאמין שמה שהיא מספרת זה נכון. אבל אם אתה אינסטינקטיבית, אתה לא קולט את השקר, אז גם עובדים עליך. אז אומר לך, הנה, אתה רואה, זה שונה מזה. זה מה שאני אצלך להסביר לי קודם בהתחלה. שאתה, כשיש לך חושים מחודדים, רגע, מה, זה באמת קרה, או זה נדמה שזה קרה? היא מספרת, זה נחמד. יכול להיות שזה גם לא קרה, והיא רק הוזה שזה קרה. יכול להיות שהיא מנסה להעליל לה, יכול להיות מלא וריאציות. בפרט שלדעתי היא סיפרה על מישהו שסיפר לה בכלל. בכלל שקר שקר. כן, אבל השדרן אומר, אתה רוצה לדעת מה קרה, הנה היא תספר לך מה קרה. והיא מספרת על מישהו אחר. גם שני, אבל גם היא מספרת מי אמר שזה קרה. אבל אתה מאמין.
עכשיו, אם אתה אינסטינקטיבית קולט איך מרמים אותך, אתה קולט. הוא אמר ככה, אבל זה בכלל הפוך, זה הפוך. אתה קולט את כל... והבעיה שהיה לי מורים, לדוגמה, שלימדו טקסט מסוים. הם אמרו, לא, זה ידיע, הם בטוחים מה הוא יודע. אין, הם יודעים, יש כלים ספרותיים לזכרים, אמרו לי. אבל זה שקר גדול. אתה כול לא פירוש לדבר. אם ההוא שכתב את הסיפור, היה מקשיב למורה שאומר שיש כלים ספרותיים, הוא לא ממציא את הסיפור. כי המציא אותו מתוך זה שהוא לא חשב על ה... מה זה כי החלום הוא בכוח המדמה והדמיון? אז רגע, אז כתוב. כי החלום הוא בכוח המדמה והדמיון. יש דבר שנקרא כוח המדמה. מה זה כוח המדמה? כוח הדמיון. כוח שאתה מדמה, אתה מדמיין. אתה עושה דימוי. אבל כדי לחלום... זה גם כוח סוג של כוח יצירה. עכשיו, כדי לחלום, אתה צריך לדמיין. תקריא, רגע, אז בוא נקרא את הפסקה. כי החלום... כי החלום הוא בכוח המדמה והדמיון. והאמונה היא בכוח המדמה והדמיון. שאדם מאמין באיזה דבר, למרות שהוא לא כך באמת. כי כאשר יש ידיעה של אמת, אין שום אמונה כלל. תעצרי פה שנייה, מה זה אומר? אנחנו מביאים טיעון. מה יגרום לך להתעורר מהחלום? מה אמרתי? אם תשנא את האמונה. מה הקשר? למה אם אני אשנא את האמונה להתעורר מהחלום? למה אם אני לא יאמין לאלוהים, לא יאמין לתורה, למה אני אתעורר מהחלום? אני מסביר לך. כי מה המהות של חלום? זה דמיון. אתה מדמיין שקרה, זה לא קרה, אתה רק מדמיין שזה קרה. מה המהות של אמונה? שאתה מאמין שזה קרה, זה לא באמת קרה. אתה רוצה להתחזק, לא לברוח. זאת אומרת, שהחלום הוא כוח של דמיון, וגם האמונה היא כוח של דמיון. זאת אומרת, שאם אתה רוצה להתרחק מחוויית החלום, תתרחק מהדמיון. איך תתרחק על זה? על זה שתתרחק מהאמונה. אם לא תאמין, אתה אומר, לא, אני רוצה לדעת מה זה באמת. אז כשאתה תחזיק את הספר, אז אתה יודע שבאמת זה האחד. או שתתקרב לאמונה, אבל כל גולך תתקרב לזה. אבל זה... או שתדמיין לגמרי בהיפוך, ואז וכו' וכו'. כן. כי אם אתה תיכנס כל כולך לפה, ואין שם, אז אלוהים זה פה, ואז גם... תודה. כן, מה אתה אומר? אמרתי שאמרת, כאילו, האמונה, כאילו שזה צמד לאמת, ואז לא יהיה אמונה. נכון, אבל אני מסביר, כי חלום זה רק בגלל שיש דמיון. נכון. וגם אמונה זה רק בגלל שיש דמיון. אם לא היית יכול לדמיין, לא היית יכול להאמין, כי או שזה זה או שזה לא זה. לא, אני לא יודע, אני מדמיין שזה ככה. מה נו את זה? אמונה? אוקיי, הלאה. ומי שרוצה להתעורר עליו לשנוא את האמונה, הוא לחפש את האמת המוחלטת. שעל ידי זה הדמיון נעלם, והאדם עולה מהדמיון אל השכל האמיתי, שהוא תפיסת האחדות כנ"ל. הבנו? שאלות על זה? על הפלסקה.